סרטון הסבר קצר על בריקה, הדגם החדש, במידה ויש סתימה במקינטה, איך מתקנים אותה. פה למעלה בפתח איפה שנמצא שסתום הסיליקון, צריך בעצם לפתוח את החלק הזה. אפשר להשתמש באיזשהו מפתח במידה הנכונה, כרגע היה חסר לי את המפתח אז אלתרתי איזה משהו עם כפית. בגדול מה שעושים זה פשוט מסובבים ופותחים. אוקיי, ומה שרואים פה זה את השסתום, זה חלק של סיליקון, ופה בעצם יש את הפתח של המקינטה. עכשיו, במידה ויש איזושהי סתימה, מה שרוצים לעשות זה לפתוח פה מאחורה, להוריד את הגומייה ולוודא, מקווה שמצליחים לראות, שפה בפנים שום דבר לא תקוע ולא סתום. אם משהו תקוע או סתום פה, אז המים לא יוכלו לעבור ובעצם הקפה לא ייצא. אחרי שראינו שפה פתוח, ואם היה פה סגור אז עם משהו קטן לנקות פה בפנים, את זה אפשר להחזיר בחזרה. עכשיו אנחנו בעצם רואים, לפעמים יכול להיות מצב שבו החלק הקטן הזה של הסיליקון, מקווה שמצליחים לראות את זה, יש פה בעצם איזה מין שסתום סיליקון קטן, שהוא יושב בעצם בתוך התושבת הזו. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לוודא שהוא יושב בצורה נכונה, פשוט החלק הצר יותר נכנס בתוך הפתח שכאן. יושב ממש, נכניס את זה, יושב ככה בפנים. אם ראינו שזה בסדר ויושב בפנים והסיליקון הזה לא קרוע ואין איתו איזושהי בעיה, אני מבריג את זה חזרה פנימה. סוגר טוב. ומוודא שזה עובד עכשיו כמו שצריך.